quitárselo, vale, grabárselo. Pues viendo tan nuevo mitzvah como pan. ולכבוד חוץ המקדמה, כדי שאנחנו עושים את הברכה שלנו, שהולכת פה המון פתיחות פרטיות, אז אם משהו נשמע מוזר, אז זה כנראה פתיחה. שלום מסתם מוחכבים, יום אתה חוגג במצווה, ורצינו לאחל לך, רצינו לאחל לך המון מזל טוב עד 120. עכשיו זה החלק שאנחנו אמורים לאחל לך ברכות רגילות כמו אושר, אושר ויושר, ושתלך בדרך הרצים ולא בדרך מדהים בערך כל כך אוהב. בקיצור, כל הכבוד, שי יקר, תזכה להרבה שנים.